ואת לבבדיו, למען שיטי אותותי אלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך, ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי ששמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מיענת לענות מפניי? שלח עמי ויעבדוני. כי אם אין אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבוליך, וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ. ואכל את יתר הפלטה נשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ומלאו בתיך, ובתי כל אבתיך, ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך מיום היותם על האדמה עד היום הזה, ויפן ויצא מעם פרעה. ויאמרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את ה' אלוהים, הטרם תדע כי אבדה מצרים? מה קורה לך? תגיד, השתגעת? אתה לא רואה מה קורה? ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה, ויאמר עליהם לכו עבדו את ה' אלוהיכם, מי ומי ההולכים? וכבר מתחיל להיות, נפתח הערוץ הידברות. ואמר משה, בנערנו וזקננו נלך, בבנינו ובנותינו, בצנונו ובקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. ואמר עליהם, יהיכן אדוני עמכם כאשר אשלח אתכם ואת אפיכם, וראו כי רעד נרת ביניכם. לא כן. עוד פעם מתחילים את הרקמויות שלו. לכו נא הגברים כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם את בני פרעה. אותה הפרשה הזאת, וואו, שלוש מכות. בוא, בגימטריה שלוש, שלוש מכות. מה יש לנו פה? סיימנו בפרשה הקודמת, מכת ברד. מה נשאר לנו? חושך הרבה, בחורות. חנס. רק שם נגמר המינון. הרצפט שכתב הרופא הגדול בורא עולם, כתב 10 מכות, יש פה חיידק רציני, צריך לחסל אותו. אז 10 מכות, זה חייב. בלי 10 מכות, לא, לא. לא יצא החיידק. ובאמת רבותיי, קדוש ברוך הוא אומר משה בועל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו ואת לבבדיו, למה? למען שיטי אותותי אלה בקרבו. אתה יודע משה? בועל פרעה. מה זה בועל פרעה? אני צריך להגיד, לך אל פרעה. מה זה בועל פרעה? קודם כל דבר ראשון, תמיד אני אומר בועל פרעה, כי בכל קדוש ברוך הוא אומר לך, שמע, שאני שולח אותך לעשות שליחות בו, אני כבר נמצא שם, אני כבר אצלו עד פחד, תגיע, אני לפניך כבר שם. דבר שני רבותיי, בועל פרעה, זה בא לדבר אלינו קצת גם כן. יש לנו איזה פרעה אחד רציני שיושב לנו בתוך הלב שלנו, בחלל השמאלי, הוא שמאלני היצר הרע, הוא בצד שמאל, הוא גם שמאלני, חבר שלהם. הוא רבותיי, ואת הצפוני הרחיק מעליכם, הוא צפוני. איך כתוב? את הצפוני הרחיק מעליכם, הוא גם צפוני. כל הביטויים שלהם, רבותיי, זה אותו יצר הרע גם הוא. ואותו יצר הרע, רבותיי, אומר לך הקדוש ברוך הוא בועל פרעה. מה הבעיה של האדם לבוא ליצר ולהגיד לו לא? ריגזו ואל תחתאו, אמרו בלבבכם על משקפכם ודומו סלע. ריגזו, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. מה יהיה זה הרגיז? ינצח. הלו, רגע אחד. אנחנו מפחדים ממנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא בועל פרעה, למה אתה מפחד? כי אתה יודע שיצר הרע יש לו, הוא כבד, הוא כבד, התנין הגדול רובץ בתוך יואריו, הוא רובץ, הוא יושב עליך. אז אתה אומר, שמע, מה הסיכוי שאני אלך אליו? הרי כל פעם שניסיתי, הוא בסוף ניצח. אפילו אם הצלחתי, אחרי זה הפיל אותי. גם משה, רבותיי, אני הולך לפרעה, דם, דם. בא לפרעה, טוב, תוציא את זה, אני אצלח. צפרדע, קיני, הרו, לא נגמר עם המשוגע הזה. גם אנחנו עושים תשובה, כיפור, זהו, אתה בטוח בעצמך שאתה הולך להיות תנה. עובר כיפור, איזה תנה, מדרוב כמו שהיית, אותו מעבול. כל שנה אתה מבטיח לעצמך, כל יום אתה מבטיח לעצמך, כל לילה, ווואלה כלום! אומר לך, קדוש ברוך הוא בועל פרעה, אתה יודע מה? בוא ליצר, אל תפחד. תדע לך, מה שאתה רואה שהוא כבד אצלך, אני אכבדתי את ליבו. למען שיטי אותותי אלה בקרבו. רבותיי, איפה זה יבוא אותותי בתוך התורה? אותותי אלה בקרבו, דעו לכם ידידיי. זה סוד אמיתי לכל אחד מכם בתוך האוזן. תדע לך, שיטי אותותי אלה בקרבו. תדע לך, אם יש לך יצר רב, אתה נלחם בו, אחריתה נעשה טוב. אם זה היה נעשה בקלות,
עבודת השם שלך נהיית עייפה. דווקא בגלל הלחץ שיצר רע לוחץ אותך ואתה מתאמץ, כאן זה עושה לך חריטה בנפש. תשאלו את עצמכם כמה פעמים שעשיתם דברים בכוח נגד היצר רע, איך הייתה לכם הרגשה אחר כך? איזה התעלות הרגשתם? וואלה, איך עשיתי את זה? בוא נה, אני גדול. אני הצלחתי. אז קודם כל תגיד לעצמך שאתה גדול, כי הוא גדול, והוא נתן לך את הכוח. אבל מותר לך גם לפרגן לעצמך ולהגיד, כל הכבוד. תמשיך ככה. כמו שאדם מעודד את התלמיד שלו, אדם יש לו עניין גם לעודד את עצמו, שידעו לכם את זה. וכמו שאדם אסור לו לרדות בתלמיד שלו, לרדות בילד שלו, ולשגע אותו, גם אנחנו יש כאלה, כאלה יש להם טבע שכל הזמן להדגיש לשני כמה הוא לא טוב. אתה דפוק, אתה לא טוב, למה עשית ככה, למה אתה לא עושה ככה, תתחזק, תעשה תיקונים, תעשה זה. אתה עצמך אומר לך, בוא נה, תגיד לי מאיפה בא לי הנודניק הזה, מה זה פה, שחרר, שיגעת אותי. תדעו לכם, וזה נכון אצל השני, זה נכון גם כלפי עצמנו, שהאדם מלחיץ את עצמו ואומר, אני לא טוב, אני דפוק, אני חסר, אין לי את זה, עזוב, אני לא בנוי, אני לא מנוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי, אני לא יודע מה, בלבולי מוח. זה גורם לעצמך להאמין שאתה כלום ואתה אפס, וזה לא ייתן לך כוח בחיים לעלות. תדעו לכם, זה סוד, זה סוד ברזל. אתה חייב לדעת, הנה נתתיך היום, כמו שהוא אומר לנביא ירמיה, לעמוד ברזל ולחומות נחושת. אתה יודע מה עשיתי אותך? פלדה! מה השם אומר לו? מה אומר לו? להתגאות? כן, ויגבר ליבו בדרכי השם. אתה לא מפחד מאף אחד. דעו לכם, כשלא תהיה החלטה ברורה לאדם להאמין בעצמו, אני יכול להגיד לכם משהו מפחיד? רבי ירוחם ממיר, כמדומני, הוא כותב את זה, הוא אומר, אדם שלא מאמין בעצמו, זה יותר גרוע מכפירה באלוקים. הוא אומר, מי שלא מאמין בעצמו בחיים לא יגיע לצעד בעבודת השם. הבנת מה אני אומר? תאמין שאתה יכול, תאמין שאתה מסוגל, תאמין שאתה חזק, ותדע שאתה באמת חזק. רבותיי, אתה חלק אלוה ממעל, אתם מבינים מה זה חלק אלוה ממעל? מי שאומר שהוא לא מסוגל לעשות, זה כאילו מה שהוא לא יכול לעשות. אתה לא יכול לעשות, בטוח שאתה יכול לעשות. אתה חזק, אתה פשוט לא, אתה פשוט לא ער, ולא מודע לכוח שלך. אתה לא מודע לכוח שלך. אתם יודעים, בעלי חיים, לפעמים אתה יכול לעבור לידם. אתם יודעים, החתול למשל, הוא לא מודע לכוח שלו. אתם יודעים, הבעל חיים, התורף הכי חזק בעולם, מי זה? כל המדענים, כולם, כל החוקרים. אין תורף יותר טוב בעולם מחתול. חתול הוא מאוד גמיש. הוא ייפול בקומה עשירית, הוא ייפול, ינחת על הרגליים, לא יקרה לו כלום. הוא אלוף העולם. החשיפה של הציפורניים שלו היא מהירה מאוד. הוא זריז בצורה מטורפת. חתול הורג נחשים, אתם יודעים. נחש, היא אחלה נחש, זריז, החתול פרק אותו. הגמרא אומרת, מסכת חולין, כל מי שרוצה בבית שלא נחשים, יחזיק חתול. שונרה, אחלה ללחיביה. שונרה, זה חתול. חיביה, נחש. החתול, אוכל נחש. מי שלא יודע, לחתול יש ערס בציפורניים. כל בעליה, כל הטורפים למיניהם, גם חתול וטורף, שלא יש בציפורניים. לאריה יש צרף בציפורניים. מי שלא יודע, יש דבר שנקרא בהלכה, דרוסה. מה זה דרוסה? יכול להיות פה כבש, תמים, נראה טוב, ואומר לך, אדוני, זה טרף. מה טרף? אין לו כלום, הוא שלם. בא אריה, ונתן לו אחד עם הציפורניים, והוא הצליח לברוח, והנה, אתה יכול לשחוט אותו. זה דרוסה. הוא ימות. 12 חודש לא יחיה. יש ערס בתוך הציפורניים של האריה. לא רק לאריה יש ערס בציפורניים, גם לחתול. והגמרא מספרת, רב נחמן, נהיה לו בבית חתול, ורדף אחרי מישהו, וסגרו לו את הדלת בפרצוף לחתול, וקם בזיהרה, קם בכעסו, ונתן מכה בדלת, וראו על הדלת 5 נקודות של ערס מהציפורניים של החתול. לא סתם חתול ששורד, זה לא בדיחה. כן, שרידה של חתול זה לא דבר בריא. הוא מתכוון, כוף הזו, זה. אם חתול היה מודע לכוח שלו, אוי ואבוי לנו. ובטח חתול היה קורע בן אדם לחתיכות. אין לכם מושג מה זה הבעל חיים המטורף הזה. חתול יכול לקרוא הכלב לחתיכות. אם הוא לא מפחד, אתם יכולים לראות אימא עם גורים? וואו, אתה יכול להבין אז מה זה אימא. אתם תביאו איזה כלב שאתם רוצים? היא לא תשב בשקט. יכול להיות שאם הוא יהיה אימתני וזהו, הוא יצליח לתפוס אותה, אבל היא מוסרת נפש, והיא
יכולה לעשות אותו גם עיוור וגם לתת לו נזק שהוא לא ישכח את זה בחיים שלו. חתול הוא מטורף, הוא לא מודע לכוח שלו. אתם יודעים כמה בעלי חיים גדולים וחזקים שלא מודעים לכוחם? שהם לפלפים כאלה. בואי נעמיד, אתה משתמש בכוח שלך. וואו! אתם יודעים כמה כוח יש באדם? יש לכם, רבותיי, שמץ של מושג מה הכוח שיש בנו? אני רוצה לגלות לכם סוד. כוח של האדם לא מתגלה. למה? כולו מאמין בו. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. זאת אומרת, השם עשה אותי ישר. מה זה ישר? נתן לי כוח אינסופי, אתה יכול לעשות הכל. רק מה קורה? חשבונות רבים. נראה לך שאני יכול לעשות את זה? אני לא יכול. מה זה גדול? אין מצב. אתה בעצמך הכנסת לעצמך עכשיו ספקות בנפש, אתה לא יכול לעשות את זה. כי אתה לא מאמין שתעשה. אתם יודעים מתי מתגלים הכוחות האמיתיים של האדם? יודעים מתי? מתי שהוא מפסיק לחשוב. אתם יודעים מתי אדם מפסיק לחשוב? שהוא בסכנה. הוא כבר לא חושב על כלום. הוא חושב רק לחיות. יצר החיים חזק מאוד. אתם יודעים מה עושה האדם בשעת סכנה? שאל אתכם שאלה. בן אדם, אתה מכיר אותו, לא יודע לרוץ בכלל. פתאום משתחרר עוד ויילר ותחיל לרדוף אחריו. תגיד לי איזה מהירות הוא רץ. סטיב אוסטן גם בסרט לא רץ כמו. פתאום תראו אותו מזנק מעל רכב. האוויר. הוא לא יודע לטפס על העצים בחיים שלו, תראו אותו על הצמרת של הקליפטוס. ואחרי זה הוא גם שואל את עצמו. הוא אומר, לא יודע איך טיפשתי לפה. אני יודע לטפס. אתה יודע לטפס. אתה פשוט פוחד. עכשיו פשוט לא לך זמן לפחד. הפחד מה מקנה לך בתוך השכל הלבנה? אני לא מסוגל. כשלא פחדת, כשפחדת ממשהו אחר, נגמר לך הפחד מדברים אחרים, ופשוט עשית הכל כדי לחיות. אתם יודעים, בשואה, מסופר על אנשים שמרוב פחד, הרימו משקלים שלא נתפסים. לא נתפסים, רבותיי. אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם, הסיפור מגדני התאומים, אתם זוכרים? תאום שנפנו על מגדנים? זוכרים את זה? איזה שנה זה היה? 2001? מתי זה היה? משהו כזה? אין. אני לא אשכח את היום הזה. רבותיי, באותו יום, נפל, אם אתם זוכרים, אחד, אחרי זה השני. אישה אחת, המעזליות לא עבדו כבר, אין חשמל. אישה אחת הייתה בקומה 80 ושוקלת 280. זה לא אישה, זה מחנה. רבותיי, היא בכתה. אמרה למישהו, איך אני רד? אני מתה! והוא היה מאוד רחמן, והוא מאוד נגע לליבו. אתם יודעים מה עשה האיש הזה, רבותיי? הרים אישה, כזאת בטטה, 80 קומות הוא ירד איתה במהירות סי. חבר'ה, אם אתם מרימים אותה לחצי דקה, אתה נקבר באדמה ביחד איתה. יהיה מכתש רימון. רבותיי, הבן אדם הזה ירד איתה 80 קומות! הוא כולו בפחד! תראו לכם, הבניין מתחיל ליפול והוא מספיק צליח לנצח את הבניין וברחו והוא הציל אותה. הוא אחר כך שאל את עצמו, איך עשיתי את זה? אתה יודע איך עשית את זה? שלא שאלת את עצמך. אתם יודעים איפה הבעיה של הבן אדם מתחילה? רגע, אני יכול או לא יכול? מה, אני לא מסוגל להניח תפילין. אני יכול לשמור שבת? פתאום, זה כבד. רגע, אני יכול... אתם יודעים מה היסוד של עם ישראל בממד הר סיני? נעשה ונשמע! אתה רוצה להצליח? סתום את הפה! לא שואל שאלות, עושה! אין לי חשבון! כשהתחלת חשבון נפלת, תבין את זה. אבל די, זה המנוע חבלה של האדם. כל הזמן אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני כבר מחווה במחרתיים. אתם יודעים מה זה עוד בן אדם אומר לך? טוב, שנייה, רגע. אתם יודעים מה זה רגע? וצא ילחם בעמלק מחר. העמלק, כל הסוד שלו זה מחר. טוב, נו, תעבוד את השם, תשמור שבת, מחר, שבוע הבא. תבוא לשיעור, מחר. לך להתפלל, מחר. הכל מחר. רגע, ראשי תיבות, ראשית גויים עמלק. זה רגע. זה רגע עם דודלי. תבין, כשאתה תיקח מעצמך את השטות הזאת שעוצרת אותך מלעשות, אתה לא תאמין בהצלחות שלך. ואני מתחיל קודם כל בהצלחות גשמיות אפילו. וזה מוביל להצלחות רוחניות. יש לנו בעיה. רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם. אם אני הייתי מתנהל בצורה הזאת, לא היה סיכוי אחד למיליון שהייתי ממשיך ביהוד דקה. כי כל הצפי של המקום הזה שהתחלתי ללמד פה, זה היה בגדר בדיחה לכל אדם. כל האנשים שהיו פה באזור, שראו אותי היו צוחקים עליי. ואברכים בכולל בכלל. ואנשים פה מיהוד, הסביבה שגרים פה, אברכים מהאזור וכו', לא אלה מבני ברק שהיו באים, אלה גם צחקו עליי, אבל הם מיהוד. אמרו לי, אתה קוקו, אתה, אין מה לעשות פה, לא יצליח.
אני לא הסתכלתי על זה. אני האמנתי, בכל הלב שלי, באמונה שלמה, שאני עושה את שלי, והתוצאות באים ממנו. לא ריפשתי תוצאות. האמת, לא דמיינתי גם, בחיים לא דמיינתי שיהיה לי שיעור גדול, ויהיה לי עוד שיעורים, ויהיה מזה ישיבה. איפה? רבותיי, אני אף פעם לא תכננתי כלום. אני התחלתי ונסעתי. זה מה שאני מכיר בחיים שלי, אני לא מכיר משהו אחר. ועם זה נסעתי. ורבותיי, זה סוד של הצלחה בחיים, תדעו לכם. בא מישהו מייאש אותך, עזב אותך! זה העמלקים. שואלים קטנים, חבלים קרמים. קודם כל, אני רוצה לפנות לזה שאומר לך, לשני, עזוב אותך. למה אתה עושה את זה? למה אתה מוריד לאיש הזה את האוויר? ולפעמים, רבותיי, זה אנשים עם זקן כזה. למה? תעזור לו, תן לו, תגיד לו כל הכבוד, בוא נהן עליך, תן לו דחיפה, למה אתה מפריע לו? גם ככה בן אדם הוא מדרוב, יש לו בלבולים, אז אתה מוסיף לו עוד? למה? אתם יודעים מה זה בשמיים, רבותיי? תראו לעצמכם, רבותיי, אחד באמת התחיל, ובשמיים באמת רואים שאם האיש הזה היה ממשיך, הוא היה מצליח בגדול ומחזיר ים בתשובה. ואתה זרקת לו מילה אחת ובגללך הוא הפסיק. כל אלה שצריכים לחזור בתשובה, בזכותו, על המוח שלך. למה אתה עושה את זה? למה להוריד לבן אדם אוויר? התפקיד שלנו, רבותיי, זה לחמם לבבות, זה להעיר, לתת פוש, שבאמת ימשיכו הדברים הללו. חבר שלך הולך ללמוד גמרא. חבר שלך הולך ללמוד הלכה. אתה בשביל הלכה, אתה. מילה אחת נהיית עמלק. הורדת לו את כל האוויר. למה עשית את זה? למה עשית את זה? עזוב, אתה לא תצליח, נו, אשתך לא תיתן לך, אני מכיר, חבל. בשביל מה אתה עושה את זה? כל שתעודד אותו, תן לו תמיכה. מי אתה, אתה גורם פה למצב של מישהו שילך נגד הבורא? שלא ישמור שבת, שלא ניח תפילין. עזוב, אתה לא תלמד גמרא, אתה לא תבין, אתה לא בנוי. מי אתה? אתה אלוקים. מה אתה יודע מה הוא בנוי, מה הוא לא בנוי? יש מישהו שאין לו חלק בתורה? מה, זו לא כפירה? רבותיי, אני חייב לתקן את הדבר המעוות הזה של קטע של אנשים שמייאשים את השני. לפעמים זה נעשה מכינה, הרבה פעמים זה נעשה מכינה, זה נעשה, אני לא יודע מה, מקטע של גאווה, של להרגיש כאילו אני איזה מבין. מה כל הסיפור הזה? ממש לא נכון. אבל מה שאני חוזר לעניין שלנו, בוא את פרו, אל תפחד. מי הכביד את ליבו? מי עשה אותו קשה? תגידו לי אתם. הוא לבד? יש פה על הבית ששלח אותו. מה המטרה ששלח אותו אלינו? כדי שאנחנו נעבוד. כדי שאנחנו נקבל שכר על ידי אותו היצר הרע. אותה מלחמה גדולה שתילחם בו, בסוף יהיה מזה שלל גדול. ואח, וגם את הגוי אפשר יעבוד עודן אנוכי, ואחרי נציעו ברכוש גדול. אבל אותה יש רכוש גדול של תורה. אדם שלומד תורה באף, אף זה בכעס, כאילו בכעס פירושו של דבר בקושי. אמר שלמה המלך, אף זו עמדה לי. אומרים חזל במסכת ירובין, מה זה אף זו? אף זו עמדה לי, תורה שלמדתי באף עמדה לי. איזה תורה הכי עמדה לי? מה שלמדתי באף, בקושי. אף זה קצף, זה כעס. עם השיניים! זה התורה שעמדה לי בזמנים הכי קשים. זו התורה החזקה שלך. דע לך, הדברים הקלים, בסדר, אבל זה לא זה. דווקא קשים. כמו שהסברתי לכם בשבוע שעבר, כי מדומה שהסברתי לכם פה, זה לא שהמרגליות שהיו מביאים אותם, מתי הם היו שווים הרבה, שיורדים למטה בשביל להביא אותם. היום שעושים את זה כבר בצורה מכנית, זה כבר לא שווה הרבה. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, פועל פרו. בורא עולם אומר למשה רבנו, בועל פרו, כי אני אכבדתי את לבו בית לבבדם, למען שיטי אותותי אלה בקרבו. דעו לכם רבותיי, האותות שהתורה נותנת ביצר הרע, כל אות שהתורה נותנת ביצר הרע זה בונה את האישיות שלך. יצר הרע הוא נצרך לאדם. יצר הרע זה לא דבר רע. הגמרא אומרת, המדרש אומר בספר בראשית, המדרש בתנחומה אומר, וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. זאת אומרת, יצר הרע הוא יותר טוב מיצר טוב. הוא טוב זה מאוד. למה? כי בלי יצר הרע, אין על מה לקבל שכר. תראו לסמכם רבותיי שלא יצר הרע. וכולם היו מתפללים, וכולם עודים, וכולם. אז היית מלאך, רובוט. אוטומטית, אתה עושה את המצוות, כאילו, על מה שכר? סטייק זה טעים? כן. תראו לסמכם שיש פה סטייקים, וכולם אוכלים ונהנים. אתה אומר, יאללה, כמה אכלת סטייק, כך שכר. מה שכר? הוא נהנה, מה אתה נותן לו? על מה?
שכר הוא דווקא על הקושי, על המלחמה, על המאבק שיש לך. זה השכר. אם תוציא את עם ישראל ממצרים והכל יהיה קל, איפה הם נלחמו באמונה שלהם? הנה וואלה, ראית משה הלך, עשה אדם, לא קרה כלום, נו איפה? יש פה מהלך אלוקי. גם היום אנשים יכולים להגיד, וואלה תראה, הנה דתיים שומרים שבת, תראה, נלחמים בהם, יש להם כוח מהממשלה. חשוק שפתותיך זו לזו. יש מכת דם, צפה דייה, אל תדאג, מכת בכוחות תגיע. הסוף יהיה! השאלה מי ישרוד את כל זה? יש אנשים רבותיי רבים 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 שמתו במכת חושך, כי הם לא האמינו שעם ישראל יצא ממצרים. הם היום עם מפאי, מפם, פפם, פפם, כל מיני כאלה שלא קשורים, והוא עזב אותך, אתה מאמין? מי שלא מאמין לא יצא. הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, המשנה הראשונה מתחילה, כל ישראל שלהם חלק לארבעה, שנאמר, ואמר כולם צדיקים לעולם שארץ, זמן תורה עשה את פר, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. יש גם תעשה חלק השני, ואלו שאין להם חלק. כולם אוהבים לקרוא את ההתחלה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כן, אח שלי, תמשיך. ואלו שאין להם חלק, המשכת? מה, יש כזה דבר? כנראה זה משנה אחרת, זה בהוצאה של חברה אחרת כנראה. לא, לא, אח שלי, זה אותה משנה חמוד שלי. אתה פשוט קורא מה שנוח לך. יש לזה המשך. המשנה בפרק חלק אומרת ככה. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. בחזל כתוב שהוא יקום, בשביל לראות שזה קיים, הוא יראה, ראית? עכשיו תחזור לישון. לא אמנת, חייבים להראות לך. הנה, קמת, סתכל, עכשיו תחזור לישון. דובי שן, דובי שן. אתה לא. אומרת הגמרא. איפה ראינו את זה? מספרת הגמרא. זה סיפור שהובא בנביא. מה היה? היה רעב נורא בירושלים. רעב נורא בירושלים. ולהם מה לאכול. פשוט נורא והיום. והיו מצורעים מחוץ לירושלים, שזה היה גחזי ושלושת בניו. והם פתאום רואים, הגיע מחנה ארם. מחנה ארם הגיע, וצרו על ירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השמיע קולות, ברקים, מחנה ארם שמעו רעש של מלחמה, הבינו שבאים לחסק אותם, כולם ברחו. בואי נה, באים הבנים של גחזי, גחזי והבנים שלו רואים בתוך ירושלים רעב נורא, וואלה מחוץ לירושלים אוהלים, סוסים קשורים מחוץ לאוהל, מלא, מלא נעליים בדרך, שאנשים שברחו, אוכל בשפע בלי סוף. מה קרה? יום לפני כן בא הנביא אלישע ואומר למלך, המלך צועק לנביא, מה יהיה? רעב נורא. אז הוא אומר לו, אומר לו אלישע, אתה יודע מה? בעזרת השם, כעת מחר, כעת מחר, מה זה כעת מחר? כעת כמו עכשיו, נגיד שעה ארבע, מחר בארבע, שעתיים סולת בשקל. איך שעתיים סולת בשקל? רבותיי, רעב, אוכלים סוסים. נגמר להם הסוסים, אכלו את החמורים, אכלו את הכלבים. לא היה כבר מה לאכול, היו אוכלים בני אדם. שתבינו, רעב ותורף. אומר לו, כעת מחר שעתיים סולת בשקל. זה כמו שתגיד היום, מחר, אם יביאו לכל אחד 10 לחם, בחצי שקל. בכזה מצב, בכזה מצב, רבותיי, של רעב, אפשר להבטיח כזאת הבטחה? איך? תורף! מה קרה? עמד שם אחד, קראו לו אדונירם, ואדונירם על המס. אז הוא אומר למלך, תגיד, אתה מאמין בסיפור הזה? כך הוא אומר לו, ליד הנביא. אתה מאמין בסיפור הזה? היפתח השם הערובות בשמיים, היה כדבר הזה? אומר לו, גם אם יש כזו יפתח הערובות, וירד מהשמיים רק חיטה וסולד, זה לא יהיה יכול להיות. אבל אתה, אלישע מסובב אליו את הראש ואומר לו ככה, לא האמנת, נכון? אתה תראה, ומשם לא תאכל. למחרת בדיוק באותה שעה מגיעה הבשורה לפני כן, גחזי ושלושת בניו מצאו את האוצר של הרם. המלך אמר בטח זה מלכודת, שלח לבדוק, ראו כל הדרך נעליים, הבינו שהם ברחו, לקחו את כל האוכל והיה שעתיים סוערים בסולת.
מה קרה לאדון הירם הזה? אמר לו, אתה תראה ולא תוכל. מה קרה? הוא ראה שזה הגיע, הוא ראה שעתיים סולד בשקל, אבל וירמסוהו העם בשער וימות. מרוב ציבור שבאו לקחת, דרכו עליו, הוא מת. הוא ראה, אבל הוא לא אכל. אומרת הגמרא, הוא לא האמין! הוא לא יזכה לראות. הוא יראה, אבל לא יענה. ככה מי שלא מאמין את חיית המתים, יראה, אבל לא יקום. מה זה לא להאמין? להיפלא מהשם דבר? יש משהו שיכול להיות קשה אצל הבורא? מה? הקדוש ברוך הוא בעל מגבלה כלשהי? הכל הוא יכול לעשות. אין משהו שלא יכול להיות. ניסים שהיו עם אלישע? פעילי פלאות. ניסים שהיו עם הנביאים שלנו, עם ישראל במדבר? יש משהו שלא יכול להיות? הכל בכל מכל כל זה יד השם. ואם אתה רוצה להצליח, אחי, אל תגביל את המוח שלך בחיים שלך, אל תגביל אותו. פתח אותו לכל הערוצים השמימיים. אני פתוח לכל הצעה, אני מאמין בכל דבר שיכול להיות. והדבר הראשון שאני מאמין בו זה בשם, והדבר השני זה בעצמי. אמונה בבורא יתברך ואמונה בעצמך, שתדע שאתה חביבי יכול להצליח. את, לא משנה מי, אנחנו כולנו, בני איש אחד אנחנו, תאמין שאתה יכול. ומי שמאמין לא מפחד, זה משפט אמיתי. אמונה מונעת פחד. למה אדם מפחד? כי הוא לא מאמין. מה מוליד פחד? אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. כשאתה תאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה, שאתה תאמין בעצמך, שאתה חלק אלוהי מעל, שהשם נותן לך כוח, אתה נותן להיף כוח, אני לא מאמין בעצמי בגלל שחלילה אני מאמין, חס ושלום אני הפכתי את עצמי לאלוה. אני מאמין בעצמי כי אני יודע שאני קשור לאחד יחיד ומיוחד שהוא נותן כל הכוחות. אני מתודלק, אני בסדר, אין לי בעיה. כל הבעיות מתחילות רבותיי מזה שאנחנו מתחילים לזלזל בתורה, לזלזל חס ושלום בבורא, לזלזל בעצמנו, וזה אחד מוליד את השני. ישראל הוריית וקודש בריך וחדו. תדע לך, אם זלזלת בשם חלילה, זלזלת בתורה, זלזלת בתורה, זלזלת בישראל, שישראל זה אתה. זה יריעה ברגליים שלנו, מלמעלה עד למטה זה יורד. טק, טק, פום, איך? זה אין מה לעשות. אחד ירה שמה וזה אף לשמה וזה אף אליו הכדור. זה ככה עובד. כשאתה תאמין בבורא, אתה תאמין בעצמך. כשאתה תאמין בעצמך, כשאתה תאמין בבורא, תאמין בתורה. כשאתה תאמין בתורה ובבורא, אתה תאמין בעצמך. זה עובד ביחד. אני אומר לך, אם חסר המצב הזה שאתה מאמין בעצמך, סימן שהאמונה בבורא ובתורה עדיין חסרה. אמין. וימין בשם ויחשביה לא צדקה, כך כתוב אצל אברהם אבינו. אפילו אחרי שהוא ראה בהצטגנינות, אברהם אבינו היה חכם גדול באסטרולוגיה. הוא ראה בהצטגנינות שלא ייוולד לו ילדים. השם אומר לו, יהיה לך. אתם יודעים מה זה רבותיי? אתה רואה? אתה רואה את המהלך של הכוכבים? אין. אין. זה לא רק שלא יהיה לך ילדים, אתה רואה בהצטגנינות שאתה עקר. ואשתך עקרה. ואיזה סוג של עקרה? לא עקרה שהרופא דוקטור טיכו אמר לה שאת לא יכולה ללדת. זה שהמציאות אומרת לה, אין לך מציאות ללדת. בשרה היא עקרה, אין לה ולד. אומר חזל, מה זה עקרה, אין לה ולד? תגיד עקרה? היא עקרה, אין לה ולד, אין לה בית ולד, אפילו רחם לא היה לה. תגידי לי רבותה, אישה בלי רחם יכולה ללדת? מאיפה תילד? מהאוזן? אין לה רחם, אין משהו שיגדל בפנים תינוק. מאיפה יבוא ילד? אתם יודעים מה זה להאמין בדבר? הוא רואה בכוכבים, בואי נה... הוא לא צריך אולטרסאונד, אברהם מביאו? אין לה רחם, איך תלד? שאמר לו, תלד. להאמין בשם. אתם יודעים מה זה האמין? לא אחד השם. אני מאמין בשם. מאמין, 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 מאמין. מכירים את המאמינים האלה? אנחנו מאמינים, בני מאמין. מאמין, מאמין. אתה שומר שבת? לא. אז אם אתה לא שומר שבת, אם אתה מאמין. מאמין בלב, מאמין בלב. בלב, מאמין. שלא יתקבל התקפת לב המדרוב הזה. מאמין בלב. איך אתה מאמין? איך אם אתה מאמין בשכת, אתה מסוגל לך לשבת? אתה מניח תפילין? לא, לא, בלב, בלב. בלב, אחי, אני אומר, אני, הלב שלי, הרב הכי גדול בני ברק, לב כמו שלי. זה המזל של הרב שם לב כמו שלך, הוא אני ערבי. לב כמו שלך, הוא אני ערבי מחר. איזה לב זה? לב שלא מקיים. ושמתם את דברי אלה על לבבכם, אתה לא שמת לב, איזה מין שטויות אלה? על מי אתה עובד? את מי אתה משקר? אני מדבר על אמונה רבותיי אבסולוטית, עכשיו אמר, זהו, יהיה לי ילד. יהיה לי ילד! מישהו פעם בא לו בבא סאלי, שבוע הזה, עוד יומיים, אז יום חמישי בעזרת השם, ד' בשבט, תפשין מם ד', הייתי בהלוויה שלו בתור ילד. איי, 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 איזה הלוויה, מה הלך שם? פה, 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 ראית את נתיבות, לא ראית כלום. לא ראית כלום, רק אנשים. אני אומר לכם, זה תורף. בקיצור, רבותיי, בבא סאלי, עליו השלום, הגיע אליו פעם בני זוג. לא היה להם ילדים 15 שנה.
אתם יודעים מה זה 15 שנה? זה אנשים מיואשים. מיואשים טוטלית. לפני שנה. פחות משנה. בעשרה חודשים הגיעה לאיזה בחורה, מאור יהודה, שלום כבוד הרב, בחורה חכמה, פקחית, בחורה טובה, ממש רואים טובת לב. שלחו אותי אליך הרב, אתה המוצא האחרון. אמרתי לה, המוצא האחרון זהו, אני אחרי האחרון. מה את באה אליי, מה אני נביא, מה את רוצה? תשמע, אני בת 36, לא נשואה, אוהבת מאוד ילדים. אם אתה לא עוזר לי, אז קודם כל אני יכול לעזור לך, שרק כשיכול לעזור לך, אני יכול לקשר אותך. אז חבל על הזמן, אני הולכת להביא ילד מחוץ לנשואים, אני חייבת להיות אמא. אני הולכת לעשות הפריה, לא יודע מה. אמרתי לה, את לא הולכת לאף מקום, את פה. תבואי לפה, נעשה לך פדיון נפש, נעשה לך הורדה את העין הרע, נתפלל, אני מבטיח לך, אני השנה מקדש אותך. לא יכול להיות, אין מצב, יש שקט. תלכי, תבואי עוד פעם. עשי לה כמה פעמים אלך, אמא שלה ביתה גם כן, ישבה איתי במשרד. הרב, מה, איך חזרת לבת שלי את הביטחון, היא הייתה מיואשת. אמרתי לה, עם תורה אפשר להחזיר הכל. לפני 3 שבועות עשיתי לה חופה. איזה חתן. איזה כיף. הרב, אני לא מאמינה. הגיע הזמן שתתחיל להאמין. אבל את לא מאמינה. אותה היא בבא סאלי עליו השלום. הגיע אליו הזוג הזה. אין להם ילדים. אין להם ילדים 15-16 שנה. מיואשים. אמרו לו, הרב, ברכה לילד, ברכה לילד, הרב. אמר להם, הרב, אתם רוצים ברכה לילד? שרד השם שנה בא לכם לבן זכר. עכשיו שאתם יוצאים מפה הולכים לקנות עגלה לתינוק החדש. אלה יוצאים מהרב. הבעל אומר, עכשיו תגיד, רוצה שיגידו שאנחנו מטומטמים? אני אקנה עגלה. מה, אנחנו גג לידה מפגיר, נשים בובה, נלך עם עגלה? מה עגלה? קודם שיהיה ילד. כן לקנות, לא לקנות, שתורב איתו, סתום את הפה, הרב אמר, מה אתה משוגע, חייבים לקנות. הלכו, קנו עגלה. והבעל הולך עם העגלה, אומר, תחזיק יד, אני לא בעסק. פדיח אותה, משוגעת. יגיעו הביתה רבותיי, 9 חודשים נולד להם בן. חזרו אצל בבא סאלי לבקש ממנו, תודה, אמר לה, בבא סאלי אמר להם, לקנות עגלה, לא לקנות עגלה, רבתם בדרך. אומר, תדעו לכם, אם לא הייתם קונים עגלה, לא היה נולד לכם ילד. למה אמרתי לכם לקנות עגלה? לראות שהאמונה שלכם שלמה, קניתם עגלה. אם לא הייתם קונים, לא היה נולד לכם. תראה שאתה מאמין. הרב אמר שיוולד ילד. בסדר, יוולד, בזרת השם. בזרת השם, בזרת השם, שם ישו. קרים את הילה, כן, כן, תודה רבה, שם ישו. הם לא מאמינים בכלום. תעשה מעשה, לך תקנה עגלה. למה נבלת? כי לא האמנת. אם היית מאמין, מה אתה נבל? הרב אמר, אני מפחד. אם אתה מפחד? כי אתה לא מאמין. אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. בבא סאלי האמין בביאת המשיח. אתם יודעים מה הוא עשה שהוא האמין בביאת המשיח? לא כמו אנחנו. אני מאמין בשלמה של עשרה כמה שחשבי חמוס המשגיח שעבר מלך המשיח, אתה חיות. אמרתי, אמרת, אתה מאמין? מאמין, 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 מאמין. אתה מאמין. אתם יודעים מה בבא סאלי עשה שהוא האמין? בבא סאלי שם מתחת למזרון במיטה שלו בגדים לבנים חדשים. שאלו אותו מה זה, אמר להם שיבוא המשיח צריך לבוש בגדים לכבוד המשיח. אמר לו, טוב, הרב, שים את זה בארון. אמר, לא, כשהוא יבוא צריך להזדרז, עד הארון אני אלך, זה ייקח זמן. פה מיד, לקחת ולצאת. הבנתם מה זה אמונה? כן, זה בבא סאלי. בבא סאלי זה לא דיבורים, זה מעשים. הבן אדם מאמין, הוא חי עם זה. הוא הולך עם זה. מאמין באמונה שלמה, כן, אמונה שלמה. היי, כמה צריכים רבותיי לחזק אצלנו בפנים את הקטע שנקרא אמונה בבורא, בתורה, במצוות, במעשים הטובים, בעצמנו, שאני מסוגל, שאני יכול. משה רבנו, בפרשת יתרו, שאנחנו מתקרבים אליה, שם כתוב, אנחנו עכשיו נמצאים פרשת בו, בשלח יתרו, סמוך ונראה אלינו. שם משה רבנו היה שופט את העם מהבוקר עד הערב. ויתרו בא ומסתכל, אומר לו, תגיד לי, מה הדבר הזה שאתה עושה? שאתה עושה לעם, מן הבוקר עד הערב, אתה ניצב לבדיך, אתה, מה זה זה? נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה. ככה עושים. איך בן אדם אחד הכל עליו? אין מצב. עם כל הרצון הטוב, אתה בן אדם אחד.
ואז הוא, הוא נותן למשה עצה, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. וואלה, הוא, משה רבנו שומע את העצה, והקדוש ברוך הוא מסכים עם העצה של יתרו. אתם יודעים אבל מה יתרו אומר למשה? אומר למשה, אם את הדבר הזה תעשה, וציווך אלוהים ויכולת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. שמתם לב? וציווך אלוהים ויכולת עמוד. אמנם הוא התכוון לומר וציווך אלוהים, שהשם יצווה אותך, באמת מה שאני אמרתי, אז לך ויכולת עמוד. אבל יש פה רמז גדול. אם ציווך אלוקים, אם השם ציווה אותך מצווה, סימן שאתה יכול לעמוד. אין מצב בעולם שהשם יצווה אותך משהו שאתה לא יכול לעשות. אין דבר כזה בעולם. אל תכניסו את זה לראש לכם, זה כפירה. זה כפירה ולשון הרע על הבורא. כאילו, אמר לי לעשות משהו שלא מסוגל. מישהו שאומר ל... אחד שאומר למישהו לעשות משהו שלא מסוגל, זה אכזריות. זה התעללות. מה אתה אומר לו? אני בא למישהו, אומר לו, טוב, תרים את המשאית הזאת, תביא את הביתה. תגיד, אתה מטורף? מה אתה מבקש את הדבר? זה אבא קורא לבן שלו, בן שלוש, רד למטה, מוטילה, רד! הוא יורד, שק את הפוחה אדמה 50 קילו, תעלה את זה הביתה. בוא אלא הוא שוקל 5 קילו, 10 קילו, מה הוא ירים 50 קילו? הוא ירים את זה, הוא יכול להרים את זה. אפילו כמה את הפוחה אדמה בפנים הוא לא יכול להרים. איך אתה מדבר כזה דבר? אז זה לא יכול להיות, נכון? אז אין דבר כזה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, השם יתברך ציווה אותנו ציוויים, בחיים לא משהו שאנחנו לא מסוגלים לעשות. אין. זה הכל אמת ויציב ונכון. ולכן רבותיי, כל הפרשה של משה עם פרעו וכל התעלולים האלה שמסתובבים שם, זה הכל שיטות של יצר הרע, זה פרעו. שיטות היצר הטוב זה משה רבנו והבורא יתברך. והאליפות של יצר הרע, אתם יודעים מהי? אתה לא מסוגל, אתה לא מסוגל, את לא מסוגלת, זה גדול עליך, זה גדול עלייך, מה פתאום? מה, השתגעת? השתגעת? איך את יכולה? איך אתה יכול? מה פתאום? איפה אתם רואים את זה? פרעו, כתוב בספר החסידות, פרעו מלשון פרע. מה הפה של יצר הרע? רע. אתה לא מסוגל, אתה לא יכול. לא, זה לא בשבילך. לא עכשיו, אולי עוד שנה. יכול להיות עוד כמה שנים זה, אתה תצליח לעשות את זה. עכשיו אתה עדיין קטן, אתה חלש. תבנה את עצמך. איי, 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 כמה שקר יש בזה רבותיי, וזה זה עם שיטות. הוא נותן גם סברות. שימו לב רבותיי, מה פרעה אומר למשה? כן, כן, תצאו ממצרים. לא כן, לכו נא הגברים כי אותה אתם מבקשים. יש לו סברה. אותה אתם מבקשים, מה אתם מבקשים? לעבוד את השם. מי מקריב קורבנות? גברים או נשים? גברים. לכו תעשו את העבודה שלנו, תחזרו. מה אתם מטריחים את הילדים, את הנשים? לא חבל, מסכנים. באיזה חמוד הוא מדבר, ובתוך דאגה, וממש, אתה יודע, אני רק רוצה את טובתכם, בסך מה אני רוצה? אנחנו רוצים את טובתכם, תלמדו ליבה, תעשו צבא. גם כי יחנן קולו, לא תשמע בקולו. אתם זוכרים את הסיפור עם כיפה אדומה והזאב? למה האוזניים שלך כאלה גדולות? ולמה העיניים כאלה? כשתגיע לפה תבין את כל השאלות. הלו, יש כאן מישהו עם שיניים גדולות שרוצה פשוט לדרוף אותנו. לקרוא את עם ישראל מכל מורשת, מכל קשר וזיק לדת. הם רוצים לעשות פה גיורים רפורמיים. הם רוצים להפוך את המדינה הזאת לגויים מלמעלה ועד למטה. כמו שאמרו פה היום, את הקריסמס לא ביטלו ולא היה והמינה גם לבטל. אבל לבטל קבר יוסף, לבטל אולי של בבא סאלי, זה השתגעת, בטח צריך לבטל. היה שבוע שעבר או לפני שבועיים איזה משחק כדורסל, 10,000 איש במקום שסגור, זה קשר למהדרין, זה כדורסל, מה אתה משוגע, זה איסור דאורייתא, איך אפשר לבטל דבר כזה? זה הליבה שלה. בבא סאלי, מה העניין? להראות לאנשים מה עיקר ומה תפל, לשיטתם הארורה, בושה וכלימה. ודאי פעם עוד היו מסתירים את זה, זה היום כל כך בולט שכסף סתיר לטומטם כאילו לראות את זה. כאילו מה הולך כאן? אבל עוד הפעם אני אומר, חוזר ואומר רבותיי, זה נראה, וואלה, דרך רשעים צנחה, סתכל! גם פרעה היה נראה מצליח. הנה דם והוא המשיך, צפרדע, כנים, הרוב. וגאלתי אתכם אחרית כראשית, תמתין אח שלי, הגעת למכת בכורות? הגעת? עוד לא? תמתין. חכה לסוף הסרט. לסוף הסרט המכות. יש פה סרט רציני. איזה סרט? הסרט המכות. יש כאן סרט רציני. תמתין לסוף הסרט. עוד לא הגעת אליו. אז אל תמהר להסיק מסקנות. Just a minute, a moment. אח שלי, יש לך זמן? תמתין.
תמתין, כל כלב בג'ומו, אתה יודע מה זה? כל כלב מגיע היום שלו, רק שנייה, פרעה הגיע יומו, הגיע, נבוכדנצר הגיע יומו, הגיע, תראו לי אחד בהיסטוריה, גבר שמשך, אמן, מי שאתה רוצה, נפלו, נפלו, מי נשאר? מי נשאר בסוף? עם ישראל, עשה התמים הזה, שכולם נשים דרוך עליו, אלה הראיות ואח, הם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו את תודה, אין שכן, אין היגיון. כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להציליך. רבותיי, לא יעזור לאף אחד כלום. יש סלטות באוויר? עם ישראל יישאר לעולם. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי. פרעו מראה פנים של אוהב. הנה, תראו. משה רבנו אומר לו, אנחנו רוצים לצאת. מה אומר לו? תשמע, אתם בבעיה. אל תצאו. אני אומר לך. והוא צדק. תראו, אבל מדבר כאילו מתוך דאגה. ראו כי רעה נגד פניכם. אתם יודעים מה אני רואה? כוכב בשמיים ששמו רעה. אני רואה אותו מלא דם. אתם תצאו למדבר, כולם ימותו. איזה משכנע הוא, אה? בטח אנשים מהצד אומרים, בואי נה, תראה איזה חמוד הפרעה הזה, איך הוא דואג לנו? מה משה רבנו רוצה ממנו? הוא בחור טוב. וואלה, תראה, הוא באמת... לפעמים אנשים שומעים גם כן, כל מיני אנשים בכנסת, מה, הוא מדבר בשכל, הוא מדבר בגן. אתה שומע את השטויות של המדבר, מדבר בשכל? הוא שונא תורה, הוא שונא מצוות, אין שם שכל בכלל, זה שקר, זה צביעות. אנשים מאמינים, הוא צדק במה שהוא ראה פרעה, הוא לא צדק, הוא מוכן לעזור, הוא צדק. הוא באמת ראה כוכב ששמו ראה, אבל הוא פירש את הכוכב הזה איך שהוא רוצה. הוא רואה דם, אז כנראה שהם שחטו במדבר. מה זה היה הדם הזה? הדם הזה היה דם הברית שעם ישראל מלו, שנכנסו עם יהושע לארץ. 40 שנה לא עשו ברית במדבר. 40 שנה במדבר לא מלו, למה לא נשבה להם רוח צפונית, כך גמרא מסכת שבת. לא נשבה להם רוח צפונית כי הם היו נזופים בגלל חטא העגל. אז רוח צפונית לא נשבה, ורוח צפונית מרפא את, את הברית, ואם לא יהיה רוח צפונית סכנה. 40 שנה רבותי הגברים היו במדבר ערלים. כשהגיע לארץ ישראל יהושע אומר להם, חבר'ה, קדימה, צריך לעשות ברית. אתם רוצים לאכול קורבן פסח? יאללה, קורבן פסח. כל הערל לא יאכל בו, מי שהערל לא יכול לאכול. אומר המדרש, הדליקו את האש, לא רצו למול, זה מפחד, זה כואב, בוא נה, אני בן 40, אתה גנוב, מה, זה, מה אני בן 8 ימים, מה אתה, עזוב אותי, לא עושה, אין בעיה. אומר המדרש, הדליקו את הקורבן פסח היה על האש הריח, בוא נה, אני חייב חתיכה. זה ברית בו. מלו, בני הגבעה של אורלות. מה אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע? היום הזה אסירותי את חרפת מצרים מעליכם. גלותי את מצרים, בשביל כזו איזה גלגל, גלותי את חרפת מצרים. איזה חרפה? מה הם אמרו? רעה נגד פניכם. והנה הרעה שהם ראו המטבולים האלה. הם ראו דם, הם צודקים, אבל הם לא יודעים מה הם רואים. הם ראו דם, אבל לא שמו לב איזה דם זה. זה דם של ברית מילה, זה לא דם שהם שחטו במדבר. הרבה אנשים רואים, הוא רואה, אבל לא יודע מה הוא רואה. הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, שהיה צדיק יסוד עולם. הוא היה שכן שמר על הרב עובדיה. שכנים, דלת מול דלת, הם לומדים חברות השנים ביחד. הוא היה אוהב את הרב, אהבת נפש, היה מתבטל לרב ביטול גמור. הרב בן ציון מתבטל לרב ביטול גמור. הוא היה תמיד מניח שני זוגות תפילין ביחד. שתיים, רבינו שלושה ורבינו אותם. מניח אותם ביחד. הרב עובדיה היה נגד זה, לא להניח שתי תפילין ביחד. והוא אומר, זה לא טוב. למה זה לא תופס יותר מדי מקום, אז זה יכול להיות, תמיד תפילין של רשי מעל רבנו דם, אז יכול להיות שהתפילין שם לא במקום, ונמצא כאילו לא נחת התפילין, אז מה הרווחת? לכן יניח אחד אחרי השני. פעם אחת מרן הרב עובדיה היה באיזה מקום, מחוץ לארץ, היה שם הרב בן ציון, והבן של הרב בן ציון היה איתו, והבן שלו רואה שהרב בן ציון מניח תפילין אחד. אבא, אתה תמיד שם שתיים ביחד. הוא שתוק, טיפש. הרב עובדיה פה, אני יכול לעשות נגדו הפוך? לידו? השתגעת? זה גדול הדור. הוא היה גר בשכנות לרב עובדיה. הרב בן ציון היה גר בשכנות. יום אחד הרב דוד יוסף, שמשמור אותו שהיה ילד, נפל על הברז, נפתח, מי שזוכר את הברזים של פעם, מפתח ברזים, אתם זוכרים את זה? היום ילדים, תגיד לו מפתח ברזים, אומר לך, מה זה? מה זה? ילדים, הם יודעים כלום החיים שלהם, מה הם יודעים? ברז פרח, עושים ככה? אנחנו היינו ברזים של פעם, שתי ידיות, אחד מפה, אחד משם, חצאי, שליש, רביע, לא שמענו. אתה פותח מפה, פותח משם, היום רגילים, הכל, מסות, ימינה, שמאלה. תגיד תודה שיוצא לך מים מהברז. תגיד תודה, יוצא מים מהברז, תגיד תודה.
מאיפה אנחנו היינו חיים? אז היית ברזים האלה שהיו מוצאים את המפתח ברזים כשלא יגידו כל אחד יפתח את המים, היית בא בתוך המחזים מפתח, מפתח ברזים פותח, אז היה ברז שלו שפיץ, הוא נפל לפתח לשפתיים מלא דם. הרב בן ציון ראה את הרבנית אשתו של מרן הרב עובדיה עליה השלום, רבנית מרגלית, שהיא עמדה במרפסת וראה את זה. הרב בן ציון אומר לה, רבנית, שלא תעיזי להפריע לרב בלימוד, זה לימוד של כל הדור, זה גדול הדור, אני אקח אותו. הרב בן ציון ירד, רץ, לקחת את הרב דוד לקופת חולים, טיפלו בו, תפרו לו מה שהיה צריך, החזירו אותו הבית, הרב עובדיה לא ידע כלום מה קרה בכלל. הערכה הייתה מטורפת. אז הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום פעם באו אליו זוג, מה שאני מדבר איתכם, הם רואים, כן, הוא ראה פרוע, הוא לא יודע מה הוא רואה. באו אליו זוג בוכים, הרב, מה קרה? עשינו אולטרסאונד. מה קרה? נו, הרופא אמר שיש לי ילד עם ארבע ידיים וארבע רגליים. אמר לה הרב, הרופא קוקו, סתובב לו משהו בראש. אין לילד שלך ארבע ידיים וארבע רגליים. יש לך פשוט תאומים, הם אחד מאחרי השני, והוא ראה שתי ידיים של זה, שתי ידיים של זה, שתי רגליים של זה, שתי רגליים של זה. בלידה נולדו לתאומים. יש לך ילד, מוטציה, ארבע ידיים. פקק אתה, רואה, אתה לא יודע לראות, טמבל. מה אתה מוכר לטוטי? הרב, בלי אולטרסאונד אמר מה יש. וזה המטומטם רואה ולא יודע מה רואה. יש לך ילד עכביש. ספיידרמן, ארבע ידיים, ארבע, שלא יתפס לך לקירות בבית. תגיד לי, תודה, מה אתה? אתה לא יודע לקרוא. אתה לא יודע לקרוא, אני אתן עכשיו, אני עכשיו אקח. אנשים חושבים שכל דבר הם רואים, מבינים. אני אקח עכשיו, רבותיי, צילום, רנטגן. אני אתן לך להסתכל, אתה מבין שם משהו? וואלה, נראה הכל טוב. איזה הכל טוב? אין שם עצם אחת שלמה. הכל מרושק. וואלה, נראה פצצה. בטח, נראה אחרי הפצצה, לא פצצה. אתה משוגע לגמרי. אתה יודע לקרוא רנטגן? מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מבין בזה? צריך בן אדם יודע לקרוא. הופה, הוא קולט הכל, שלם, לא שלם, הוא רואה, מה אתה יודע לקרוא? רבותיי, חכמי ישראל ידעו לקרוא את הבריאה, ידעו לקרוא מציאות. מי זה נקרא עם גדולי ישראל? עיני העדה, הם יודעים לראות תמונה, הם יודעים להבין דבר מתוך דבר. מה אנחנו סומכים? על מי? על טיפשים שיושבים בממשלה, אנשים ריקים ופוחזים, אנשים שמלאים תאוות קרימון, שכל המוח שלהם רק על עצמם, אנשים אגואיסטים. חושבים רק על הבטן שלהם, לא מנו אותם מאף אחד. תראו איזה גזירות כלכליות. עוד פעם, זה לא הם, זה הכל מאיתו יתברך, אבל מי השליחים הטיפשים? מי הטיפש התורן שנכנס להיות? זה הטיפשים הללו. עליהם אנחנו יכולים לסמוך? זה אפילו לא בדיחה. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. פרעו כמשל. בספרי החסידות מלמדים אותנו שהתורה מדברת על הכל בגוף אחד. פרעו? זה אצלי. מה מעניין אותי מהפרוע? הפרוע הוא מת, לא מעניין אותי. פרוע זה אצלי, זה יצר רע. משה זה יצר הטוב. אמן זה יצר רע שלי. מרדכי זה יצר הטוב. יעקב זה יצר הטוב. עשיו זה יצר רע. יצחק זה טוב. ישמעאל זה הרע. חפש אצלך אח שלי, את ישמעאל ואת עשיו, ואת לא יודע את מי. ובוא נראה איך אני מתמודד מולה. למה אני צריך תמיד להיות פחדן? ולשמוע בקולם? למה? למה שמישהו זורק לי איזה מילה בעבודה אני נבהל? מה אתה נבהל? מי הוא בכלל? בואי לא, הוא מדבר נגד השם. הוא מדבר נגד התורה. אני לא אמור לריב איתו. אני לא אמור לרדת עליו. אני אמור להבין שהוא מסכן והוא אומלל, ואם גם הוא היה יודע את האמת, גם הוא היה מודה בה. רק בלבלו לו את המוח ושלפו לו את השכל. אז אני צריך להיעלב ממנו? אני צריך ללכת ולהגיד לו, אח שלי, שהשם יאיר את עיניך. שהשם יזכה אותך לראות באור התורה. אתה מסונבר, אתה עיוור. גבר תהיה, בוא פעם אחת לשיעור. בוא פעם אחת לדרשה, תקשיב. אתה אין לכם מושג כמה אנשים. יום אחד, אני אספר לכם, בזה אני אסיים. יש אחד התלמידים שלי, אמר לי, הרב, יש לי מישהו, אני רוצה להביא אותו לשיעור, אני מפחד. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הרב, הוא אתאיסט, אתה לא מבין, אתאיסט, לא מאמין בכלום. אמרתי לו, אני מת על אלה. זה אני הכי אוהב אותם. ואני אראה לך שהוא מאמין יותר ממך. תאמינו אם אספר לכם שהוא בא לאור יהודה שתי שיעורים, ואחרי שתי שיעורים כבר קנה תפילין, האתאיסט? מאמינים לי? שתי שיעורים הוא קנה תפילין. בקצב הזה אחרי שבוע, עוד שבועיים, הוא קונה גם ספר תורה. מה זה אתאיסט? אני אתאיסט. הוא מבלבל את המוח, הוא יודע מה זה אתאיסט. אז הוא חושב שזה מפלגה. אתאיסט. עזוב, ככה יעריך אותי. לא מאמינו כלום. גבר. מבלבל את המוח, בא לשיעור, שוב ככה. עוד מעט אתה פותח, עוד קצת הפה, בולע אותי גם.
מה בלבול למוח? אתם מאמינים בשטויות האלה? אני אבל מהמילה הזאת, אתאיסט. מלקושקוש בשכל. שתי מילים אתה מדבר בשיעור, הוא קלט? בוא נה, אני ממש מטומטם. הוא קולט שהוא מטומטם. הוא מבין, אני מפגר, בוא נה, אני לא נורמלי. בוא נה, אני לא מאמין על עצמי, הייתי כזה טמבל. זה המציאות. מה? הוא יכול לעמוד מול האמת של התורה? מה הוא יכול להגיד? מה אני עומד ואומר לך מצויות? מה אתה יכול לעמוד מול זה? מה אתה יכול להגיד? חשבועיים הוא קנה תפילין. רבותיי, שכל אחד מאיתנו יודע. אני לא מאמין באתאיסטים, אני לא מאמין בכלום. אני מאמין באמת. כשהאמת באה וצועקת ותופחת לאדם על הפרצוף, אין לו יותר מדי ברירות אלא להודות. מה יש לו לעשות? מה יש לו לעשות יותר מדי? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו. האמת והאמונה דבוקים ביחד. אנחנו חייבים לדעת להיות אנשים אמיתיים ולכת עם האמת שלנו עד הסוף. לא לפחד מאף אחד. אל תירא כי איתך אני נאום השם להצילך. אני איתך. אתה לא לבד. כי תלך כמו שלא תיקווה, לעבר לא תיבר בך, כי מלאכה וצווה לך, ישפחה בכל דרך. אני איתך. אתה לא מפחד. מי את ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חצי רינתן צועק הנביא. אתה מפחד מבן אדם? מי זה בן אדם? מה זה? מה הוא? מה הוא? ואומר את בורא עולם, אומר לך, אלו, תעשה מה שאני אומר. אתה אומר, איזה הוא? בורא עולם דבר איתך. אתה אומר לי, הוא? מי הוא נחשב? מה זה אדם? מה זה הבריאה? מה זה כל לפניו כלה? כלה כמה כלה, אומר נבוכדנצר, כל לפניו כמו לה. לה זה גרגיר של אבק. כל הגלקסיות, הכל לפני הבורא יתברך כגרגיר אבק. אז אנחנו מבלים מבני אדם. שטויות ואבלים. רבותיי צריכים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השם ילכו, כי אריה ישאג. מה זה כי אריה ישאג? מה זה אחרי השם ירוחו כי אריה ישאג? מה, אריה שואג הולך מהר? שראיתי פעם, אתה זוכר מי זה כתב את זה, הוא אומר כי אריה ישאג? אומר, מה זה שחי שהוא אחרי השם ירוחו כי אריה ישאג? אתם ראיתם פעם אחד שהולך? הולך. אז הוא הולך בפשננה שלו, בפנן שלו, לאט לאט, הוא לא מהר לאף מקום. יש אחד הולך מהר. מתאר לעצמך אבל אחד שהולך ביער, בשיא השנתי, מבסוט, מסתכל, מחפש עצים יפים, מחפש ציפורים, פתאום הוא שומע, בואה! אריה נתן שעגה אחת. תגידו לי עכשיו, רבותה, איך הוא הולך? הוא לא הולך. איך הוא רץ? הוא לא רץ. הוא עף. אתם יודעים מה קורה לו? הוא מקבל פתאום, איך קוראים לזה? את הלוויורים האלה של המכוניות, הוא מקבל פתאום נייטרו. אתה רואה פתאום בן אדם עף. היה מישהו, עמד, הוא מצלם ביער. הוא מצלם, והוא לא שם לב, מאחוריו נמר אחד אותו. הנמר אמר, תמשיך צלם, אני בא. צלם, אני בדרך אלול לקוח מרוצה. בדרך אליך. אתם מבינים? בסדר. אבל צריכים לדעת, הלו. אל תעלם. רבותיי, יש לנו שכל. נשתמש בו. לא נהיה משוגעים. נדע, אחרי השם ילכו כאריה ישג. אם אריה היה שואג, היית ניבל. מי זה אריה ליד הבורא יתברך? ספרו לי יותר. בריאה קטנה. השם ישאג על נביאו, שאוג ישאג על נביאו. אם היינו יכולים לשמוע באוזניים שלנו, רבותיי, מה נעשה בעולמות העליונים, מה נעשה מהמעשים הקטנים של כל יהודי שחושב שזה מעשה קטן, אבל שם זה וואו. אם היית יכול לראות צעד אחד, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב, הנעניים שלך, שאתה הולך כאן בית הכנסת שאתה בא לשיעור פה, שאתה בא בשבת לתפילה, שאתה הולך לשיעור תורה ביום יום שלך, שאתה הולך למנחה וערבית, מה זה צחר פסיעות? אי אפשר לתאר, רבותיי, רק השכר של הנעליים. מה יפו פעמך בנעלים בת נדיב, הנעליים שלכם, הדריכות, העלייה לרגל, כפסיעה שווה בעולם הבא. מה אתה יודע להעריך, בן אדם? רבותיי, ניקח את הדברים לתשומת הלב, נלך עם זה ככה, בכל הכוח. לא נוותר, בעולם יהיה איתנו. זכה לגאולה שלמה. גאלתי אתכם אחרית כי ראשית להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. בעולם יעזור שנזכה לראות במפלת אויבינו וזוננו. לראות בעזרת השם בתקומת נצח ישראל, בבניין בית קודשנו ותפארתנו, ובמהרה בימינו, אמן ואמן. חזקו ואמצו.